طب اترتيت لدات البانكيكس بلي بيسيم بلي خايم. אז מביקה מותר כפיר, אז אני משתמשת בכפיר רגיל לגמרי. זה כמות שצריך. עכשיו את פשוט מוכן להוסיף, פשוט מוסיפה גלוטינוס רייס. Glutinous rice flour, no? עכשיו אני שם ממש טיפה בייקינג סודה, ועכשיו ממש טיפה, ועכשיו פשוט צריך איכשהו, כשעושה לזה בלנד, אני עושה בכלל בבלנדר, כשאת עושה לזה בלנד פשוט צריך לראות שזה מספיק סמיך, שאת יכולה פשוט לשפוך את זה עליה. וזהו, בואי נראה. טוב, אני הייתי צריכה להוסיף עוד, כי זה היה ממש סמיך, לא סמיך, כאילו זה היה כלום. זה כבר 5 טיספונס פה. את רואה? לא, צריך עוד. זה גלוטנוס רייס, זאת אומרת זה מאוד מאוד סטיקי. זה ממש מדביק את הכל, בטירוף, כאילו. גלוטנוס רייס. טוב, 7-8 כפיות קדושות כבר. טוב, I added it, הוספתי עוד. אז זה כבר 12 כפיות. זה עדיין לא סמיר בכלל. סתכלו. זה לא זה. חבר! או שזה מספיק. את יודעת מה? אני מס. כמה אפשר? הטעם סבבה. זה מה זה טעים? אני חושבת שאני... זה ממש כמו שייק טעים כזה. אולי צריך להוסיף עוד קצת. לי יש הרגשה שמספיק. יאללה, נעביר את זה למחרת, נראה מה. אני אעשה לזה עוד בלנד אחרון. מחממת את המחרת? אין לי מושג איך זה יתנהג, זה הבעיה, איך זה... יש לי פה צורות, ואני חושבת שזה הכי טוב. הצורות האלה? אוי, עם שערות, איזה יופי. איזה יופי, צורות עם שערות! יש לי פה צורות? אני יודעת שצריך לעשות את זה דק. וואי, מה אני עושה? זה ממש... הצורות האלה זה ממש עומד אותו, אני מתה עליהן. טוב, אז עכשיו, אחרי חצי דקה, אשכרה חצי דקה זהו, זה מוכן. עכשיו אני מורידה לזה לשתיים, כי וואלה, אני לא שמחת. את רואה, הם כאלה שטוחות? בן. אבל ביקה מתה עליהם, מתה, כי הם צ'ווי כאלה, הם ממש כאלה, כמו גומי. אני זוכרת שגם סבתא סיפרה לי שבזמן מלחמה, היו להם איזושהי פיצ'ינושקי, עשויים מ... כי היה רק, לא היה פלאוור, איפשהו השיגו. בקיצור, ילדים אוהבים את זה. הנה, בבקשה. עוד. והצורות מחזיקות לבלינצ'י כאלה את הצורה. ממש מחזיקות לנו את הצורה. ממש דק אני עושה, לא שמה לא דק. כי אני אגיד לך, אני חושבת שאם את לא שמה דק, אתה פרוסטו נהיה פרופיצ'וצו. פרוסטו נהיה פרופיצ'וצו. טוב, אני אראה לך כמה זמן אני אשכרה על השעון עם זה. הנה, את רואה נתפס. זה כבר חם. וזה על שתיים, זאת אומרת, זה על מאוד נמוך. לא הכי נמוך, אבל נמוך. אוי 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 אוי. איקה תהיה מבסוטה! מבסוטה מעל הראש. וזה בלי גלוטן, בלי ביצים, זאת אומרת... הדבר היחיד שיש בזה שהוא לא בריא זה גלוטן וסורייס. זאת אומרת, זה מאוד דביק למין. אבל אם אין בעיה במעיים, לא נראה לי שזה... זה קטסטרופה. זה ההני, אני מאוד אוהבת.
סדרו, גם אומר שרניה זה טוב לילדים. אני מאמינה לו בזה. שמה רניה. אני מדבר איפה אני מדהים. למה בכל מקום יש שערות של חתולים? למה בהני? חתולים לא אוכלים הני. טוב, זהו, אני מודה. איזה יופי. טוב, זה קצת נשרף. סליחה. אני זה קצת. את יודעת מה זה מספיק? אני... אני חייבת להעביר את זה ל... יהיה לי גם למחר. לא יקרה לזה כלום, אבל... באמת. וזהו. ביקולקה, בואי תראי מה יש לי. מיקה. Смотри, что у меня есть. Смотри, котенок. Вика. Смотри. Да, они осеют, кибо ним юхлю. Оля, у нас осталось и тут. Они хотят тебя от смеха. Смотри, котенок. Ей! Да-да. Давай, каша. Муа. Топ, у меня осеют. Зел, зел, закуля вода. Пошу, рейд. Зел. תעשי לו, יואו, זה כיף. כולם יכולים לאכול את זה, זה לא... גם הקטנים. ביי. טוב, אז עכשיו, אחרי חצי דקה. אשכרה, חצי דקה, זהו, זה מוכן. עכשיו, אני מורידה לזה לשתיים, כי וואלה, אני שמחת. את רואה, הם כאלה שטוחות. בן. אבל ויקה מתה עליהם, מתה, כי הם צ'ווי, הם צ'ווי כאלה, הם ממש כאלה, כמו גומי. אני חושבת שגם סבתא סיפרה לי שבזמן מלחמה, היו להם איזושהי קצ'יושקי. עשויים מ... כי היה רק, לא היה פלאוור, איפשהו השיגו. בקיצור, ילדים אוהבים את זה. הנה, בבקשה. עוד. והצורות מחזיקות לבלינצ'י כאלה, צורה. ממש מחזיקות לנו את הצורה. ממש דק אני עושה. לא שמה לו דק. כי אני אגיד לך, אני חושבת שאם את לא שמה דק, אתה פרוסטה не пропечется. Просто не пропечется. טוב, אני אראה כמה זמן אני אשכרה לשעון עם זה. הנה, את רואה נתפס. זה כבר חם. או, וזה על שתיים, זאת אומרת, זה על מאוד נמוך. לא הכי נמוך, אבל נמוך. אוי, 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 אוי. ליקה תהיה מבסוטה! מבסוטה מעל הראש. וזה בלי גלוטן, בלי ביצים, זאת אומרת... הדבר היחיד ש... יש בזה שהוא לא בריא, זה גלוטן וסורייס. זאת אומרת, זה מאוד דביק למין. אבל אם אין בעיה במעיים, לא נראה לי שזה איזושהי קטסטרופה. זה ההני, אני מאוד אוהבת. סדרו, גם אומר שההני זה טוב לילדים. אני מאמינה לו בזה. שמה ההני. אני מדבר איפה אני מדהים. למה בכל מקום יש שערות של חתולים? למה בהני? חתולים לא אוכלים הני. טוב, זהו, אני מודה. איזה יופי. טוב, זה קצת נשרף. סליחה. זה קצת. את יודעת מה זה מספיק? אני חייבת להעביר את זה ל... יהיה לי גם למחר. לא יקרה לזה כלום, אבל... באמת. וזהו. ביקולקה, בואי תראי מה יש לי. ויקה. סמרי שטור מניה יסט. סמטרי קטיונק. ויקה. סמטרי. לא, אני אעשה עוד, כי בנים יוכלו. לא, לא, אני אשכרה את עוד. מה אני חשבתי לעצמי יוכל? סמטרי, קטיונק. יאי! תודה. בבקשה. מואה. טוב, אני אעשה עוד. זהו, זהו, זה כל העבודה. פשוט ראית. זהו. תעשי לו, יואו, זה כיף. כולם יכולים לאכול את זה, זה לא... גם הקטנים. ביי.